בסיום בריאת העולם, והיה אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. זאת אומרת, העולם מתואר בתחילת הבריאה כמצב אידיאלי, טוב מאוד. טוב מאוד זה ציון גבוה מאוד, כן? כשבורא עולם נותן טוב מאוד, זה לא מורה בכיתה, זה בורא עולם טוב מאוד, זאת אומרת, זה מה שהוא רצה. עכשיו, לאט לאט אנחנו רואים שהעולם הזה, שהוא טוב מאוד, הולך ומתקלקל, הולך ומסתבך, הולך ונהיה לא בדיוק טוב מאוד, ויש תיקונים של הדבר הזה. אז הכל נעצה בליבו ומביא את המבול והמשפחה נהרסת, והעולם נהרס. זה פחות או יותר בקצרה פרשיות בראשית ונוח. אגב, פרשיות בראשית ונוח מתפרסות על כמעט 2,000 שנה. מה שנקרא במשך שבועיים, שבוע וחצי, זה 2,000 שנות עולם. כן, כתוב שמבריאת מאדם ראשון עד אברהם אבינו עברו 2,000 שנה, ומתוך 2,000 שנות תוהו. כן, אז זה במשך שתי פרשיות שלנו, לעומת את כל חומש בראשית, כמעט כל חומש בראשית, הוא מעט מאות שנים, עד מצרים. 200 שנה אולי, ומחומש שמות עד סוף במדבר זה 40 שנה. 40 שנה, 4 חומשים זה 40 שנה. אז זה לא נמדד על פי מספר החומשים, אלא על התוכן שיש כאן. בכל אופן, האדם קלקל, האישה קלקלה, האדמה קלקלה, כן? המשפחה בכלל קלקלה, קין והבל קלקלו, ביניהם קלקלו. והדברים האלה צריכים ביאור, והשאלה היא איך מבינים את זה. אז ככה, המשפחה הראשונה נבראת, שזה אבא, אמא ושני ילדים, על פי המדרש עלו שניים למיטה וירדו שבעה, כך כתוב, אבל על פי מה שכתוב בכתובים יש את קין והבל, אין ספק שאם קין הביא ילדים לעולם, הייתה לו גם אישה. אז לכן המדרש אומר, איפה האישה? ממי נולדה? אז אומרים שהם עלו שניים למיטה, אדם וחווה, וירדו שבעה, אדם וחווה זה שניים, קין והבל זה ארבעה, ואם קין נולדו תאומות, ואם הבל נולדו תאומות, ואם קין נולדה בת אחת, והם התחתנו איתם. יפה, זה שבעה. זאת אחת הסיבות לקינה של קין והבל, שיש לו שתי תאומות, אבל זה עוד עניין. בכל אופן, המשפחה הראשונה, נבדוק מה גרם להרס המשפחה הזאת, מה היה הגורמים. תראה, יש מספר יסודות שצריך לבדוק אותם, ואז אם נבדוק אותם נבין מה הסיבה להרס, ואם נבדוק אותם אצל משפחת יעקב נראה מה התיקון של הדבר הזה. זה דבר שהולך אחד עם השני. אז ככה, שתי משפחות מרכזיות אמרנו, אדם וחווה ומשפחת יעקב. אז ככה, במשפחה הראשונה אנחנו בודקים, ואני אבדוק עכשיו את החטאים הבאים בסדר הזה. חטא של האישה כלפי האיש, חווה כלפי אדם, חטא של אדם כלפי אשתו, חטא של תוצאת הזיווג בין אדם וחווה, ההורים, הילדים ראו משהו אחר והתקלקלו בגלל זה, וחטא בין הבנים עצמם. וכל זה תולדה של... זה המשפחה, זה מה שקרה. את כל זה נראה בתיקון אצל משפחת יעקב. אז כאן, נדע קודם כל את העניין של אדם. כתוב, ויומר, בראשית פרק ג', ויומר, אייכה, ויומר, את קולך שמעתי בגן ועירה, כי ערום אנוכי ואחווה. הקול שלך מפחיד אותי. אדם, אגב, כשאומרים שאדם מפחד מדברי תורה, הוא מפחד מהקול של בורא עולם. זה בדיוק כמו שקרה עם אדם ראשון. הוא פחד מהקול שמחייב אותו, שמצווה אותו. אדם שפוחד ללמוד תורה ולא אוהב לשבת ללמוד תורה, והוא בורח דברי תורה, הוא פוחד שזה מחייב אותו. יגידו משהו שאני לא עושה, אני צריך לעשות. לא צריך, זה בתת מודע, הוא לא מתכוון לזה. אבל יש שיעור תורה, הוא טועה החוצה. זה לא בשבילי. והייתי בכנס מסוים שאני עושה שיעורי תורה בדרך כלל, אנשים קבוע מגיעים שם לשתות קפה בזמן שיש שיעור. אז ככה, השם אומר, ויאמר, מי יגיד לך כי ערום אתה? אז פעם אחת דיברנו על זה, מה זה מי יגיד לך כי ערום אתה? בורא עולם, תשמע, אני רואה שאני בבגדים, מה זה, תספר לי שאני בבגדים? הסברנו שמי יגיד לך כי ערום אתה, מי סיפר לך שאתה צריך לחסות את העבר הזה דווקא, אולי את האוזן? הרי אכלת מעץ הדעת והבנת שיש משהו שאם לא מכסים אותו, זה גורם לצרות רבות. למי אמר את זה? כנראה. הרי עד עכשיו הם היו עירומים ולא התבוששו, לא הייתה בושה, כי אם אין חטא, אין בושה. הכלב לא מתבייש כי הוא לא חוטא, החתול לא מתבייש כי הוא לא חוטא, אז הוא ערום. האדם ברגע שהוא חטא, הוא הבין שאסור להיות בלי בגדים. למה? מי יגיד לך כי עירום אתה? מי גילה לך שאת זה צריך לעשות ולא את היד ולא את הרגל? כדי שאכלת מהעץ. כי הייתה שאלה היא שאלה, מה זה מי יגיד לך? אני רואה שאני ערום. אז תראו תשובת האדם. מי יגיד לך, המן העץ שתביאך לבלתי אכול ממנו אכלת, מה צריך להגיד? כן, אכלתי, טעיתי. זו התשובה הפשוטה של אדם, בסדר גודל של אדם הראשון, ציווי ראשון, אכלתי. מה הוא אומר? הוא לא אומר אכלתי, הוא אומר, האישה שנתת עמדי, היא נתנה לי מהעץ באוכל. זאת אומרת, הוא לא ברור שהוא אכל, אם הוא אומר שהיא נתנה לי באוכל, אבל קודם כל תגיד, אכלתי. קודם כל מטיל אחריות, מטיל רפש על האישה, אומר, היא נתנה לי, ואז באוכל.
אז הנה, כבר רואים שהאדם לא מכיר בתורה שהוא קיבל. כתוב, השם נעשה לו עשה לו עזר כנגדו. השם עשה לו טובה. כתוב בראשי, אשר נתת עמדי, כאן כפר בטובה. השם נתן לך אישה שלא תהיה לבד, עוד פעם רואים מה זה לבד, ואתה מול אותה אחת שעושה לך, השם שלה עשה לך טובה, והיא שעשה לך טובה, אתה כופר ואתה אומר, היא? תגיד, אנחנו אכלנו, שנינו התבלבלנו, לא, איך אומרים, הרגל שלנו כואבת. אז אתה מתיר, היא אשמה, מה, איפה אתה, איפה השיקול דעת שלך? אז זה כבר רואים שהאדם כפר בטובה שהשם נתן לו. זה חטא של האדם כלפי אשתו, עד כאן. אגב, אשר נתת עמדי, כשמתחילים להיות בכפיות טובה, גם כופים כפיות טובה כלפי בורא העולם. שאתה נתת לי, אתה השם. נכון שהיא, אבל אתה נתת עמדי. אז זה כבר הולך וגולש, תכף נראה את הרב את הגינזבורג, איך הוא מסביר את זה, זה יפה. אבל כשאדם מתחיל לכפור בטובה, הוא כבר לא עושה חשבון. איך אומרים, אין לו אלוהים. אין לו אלוהים, גם בורא העולם לא חשוב. זה העניין. מספרים מה זה אדם שמכיר בטובה. תראו מה זה סיפור מדהים לגבי כולנו, כן? רגע, עזרא, אבל האדם עוד לא היה לו תורה בכלל. היה לו ציווי לא לאכול מעט מסוים, זה התורה. זה התורה. מה גם שלמדנו שהאבות קימו את התורה, האבות כל האדם הראשון שהוא אבא של כל העולם. קימו את התורה לא במובן של כזה ראה ועשה, אלא הוא הבין, כמו שהרי כתוב, אברהם הבין שבתקופת האביב צריך לדכא את היצר וצריך לאכול מצה שהיא לחם מופחת. אז זה ההבנה של המצוות, אבל הם קימו אותו, אוקיי. מספרים שהאדם נכנס לבית מסוים וסיפר לאנשי הבית של חברים שלו, תשמעו, אין לכם מושג, אני הייתי לפני שבוע, לא ממש לפני שבוע, הייתי בבית שהגעתי לשם, מה זה קיבלו אותי? שולחן ערוך, תנו לאכול, אוכל, מה זה, הגישו לי, ופינו את השולחן אחר כך, ואני גם מיטה לישון מוצעת עם סדינים נקיים ומזגן, וקמתי בבוקר, ארוחת בוקר, שמו לי סנדוויץ' לעבודה, זה מדהים אדם, אמרו, איפה? באיזה בית הייתה? אבל מה זה בבית שלי? אשתי והילדים. זאת אומרת ככה, הדבר שאנחנו מכירים אותו כדבר מובן מאליו, הסיפור הזה מראה שזה לא פשוט. אם אתה מקבל את זה יום-יום בבית, זה הטובה שאתה מקבל, אל תכפור בטובה. אשתך עושה לך, הילדים עושים לך, יש לך בית, תודה להשם. זה לא מובן מאליו. כשאדם מציג את זה שנתנו לי, ובאיזה בית אתה אומר, זה הבית שלי, זה אומר שהוא מכיר בטובה. כשאדם לא יודע על מה מדברים, הוא חושב שהכל, מגיע לו הכל. ייתנו לי, ויגעצו לי, ויכינו לי, וילבישו אותי, הכל, לא מגיע לך. אתה תקבל את זה כי נוקנים לך, עושים לך טובה. אוקיי, זה הסיפור שמראה את העניין הזה. זה מה שהאדם הראשון, כפר בטובה. השם נתן לך אישה, עשה לו איזה כנגדו, ואתה כופר בטובה, ואתה אומר, היא נתנה לי. בסדר, זה נכון שהיא נתנה, אבל למה? תגיד שנינו, היא נתנה ואני אכלתי. אז שנינו טעינו, שנינו חטאנו. להפוך את זה למשהו שיתופי, כי זה זוג, זה זיווג. אז זה צד אחד של זה. כתוב שבארצות הברית, הרי כל דבר מתורגם לכסף באמריקה, כל דבר זה כסף. כסף, כסף, כסף. פעם אחת בא מישהו ואמר, אני רוצה לבדוק כמה עולה אישה מבחינת חסכונות, כמה היא חוסכת לבית. אז ככה, אישה מביאה ילדים, לקנות ילד היום בחוץ זה המון כסף. המון כסף. יש לנו כל משפחה שמביא תאומים, לא יודע מאיפה, אבל הזמן, זה מאות, עשרות אלפי שקלים, מאות אני חושב. המון כסף. אז ככה, היא מבשלת, היא עופה, זה כסף. מנקת הבית, מגהצת, מלבישה את הילדים, שולחת להם בית ספר. היא גם פסיכולוגית, היא מדברת עם הילד מה היה בית ספר, מה היא אמרה? גם לבעל, בעיקר לבעל היא פסיכולוגית, כי הבעל חבל על הזמן. בדקו את זה, זה עלה עשרות אלפי דולרים בשנה. אישה, זה השווי שלה. אתה כופר בטובה, זה חבל על הזמן. היום זה שיתוף והכל, עם כל השיתוף עדיין האישה היא המובילה, כן? אני הייתי מראים, תעבונות הרי במניעה למשל. וכשאני בשלדים, הם אוכלים בסדר. אבל כשאשתי סוף סוף קמה מהמיטה בזמן, ואם בשלד, הייתי אומר, אבא, וואו, זה יצא לך טעים הפעם? מה? מה שם עכשיו? לא, טעים, אבל הפעם יצא לך משהו מיוחד. ואמרתי לה, אל תספרי שאת עשית. אני הכנתי. אז אישה זה אישה, אין יד של אישה. אישה כשהיא עושה זה, גם כשהיא לא עושה, ההדרכה שלה, יש לה טביעת אצבעות, גם היא לא עושה. אז זה העניין. בכל אופן, המסקנה היא שצריך להודות ולהכיר בטובה. האדם הראשון לא הכיר בטובה. לא הכיר בטובה, זה היה. תבינו, אני לוקח את כל הסיפור המקראי ולוקח אותו לכיוון של תורת הנפש שלנו. איך מבינים את הדברים בצורה... ככה, החטא הראשון אמרנו, היא נתנה לי מן העץ. כן. עכשיו, אומר הרב יצחק גינזבורג, חטא עץ הדעת נבע מחוסר תקשורת נכונה בין האדם לאשתו, או בין אדם לאשתו. בני הזוג צריכים לדעת להודות ולהכיר טובה זה לזה על העזר שכנגדו. נכון? נכון.
לאחר חטא רפי ואשתו שיוברים עד 120, היא הייתה חולה, תמך בשלושה חודשים, נפל מהרגליים. אחר זה הוא היה חולה, תמכה בו עם כל הכאב שלה, זאת אומרת, זה העזר כנגדו. כי אם לא אוי ואבוי, זה שיממון. אז העזר כנגדו זה לתמוך עד הסוף. זה לא לישון, לא לאכול, אני יודע על מה אני מדבר, זה שום דבר. לאחר חטא עץ הדעת, הצטדק אדם הראשון לפני השם, האישה שנתת עמדי, היא נתן לי מהעץ והאוכל. הצטדקות זו שהיא אב הטיפוס לכל הצטדקות אופיינית של אדם על חטאיו, היא בגדר, איוולת אדם תסלב דרכו, איוולת אדם תסלב דרכו, תבלבל אותו, ועל השם יזעף ליבו. אשר נתת עמדי, אתה השם. והוא התחיל עם האישה, היא נתנה לי מן העץ, נתנה עמדי. ועל השם, התוצאה היא ועל השם יזעף ליבו. כשאדם שיצור רע מנעוריו חש, הכרח להתנער מרגשי האשם, על חטאיו, משום שאינו מסוגל להתמודד עמה מתוך שפלות בריאה, להתמודד עם החטאים ועם כשלונות, ולהבין נכשלתי, אני צריך לתקן את זה לקראת שפלות בריאה. אני מגיע לשפל, ואני יודע גם לצמוח, אבל להגיע לשפל ולהגיד, שאול, למה לא השמעת את העמלקים? למה הבאת בהמות ואגב? העם רצה להקריב קורבן, תגיד, מה אתה מטיל אחרת על מישהו אחר? אתה המלך, אתה הצטווית להשמיד עמלק מיונק ועד עולה, מה זה העם? מי זה העם? אתה המלך, אתה קובע, אתה יכול להוציא להורג. אז להטיל אחריות זה, אדם יטיל אחריות על אשתו, ולא לא לקחת עצמו את האחריות. ובסופו של דבר אלה לוקם מתחיל מהאישה ומסיים באשר נתת עמדי. אוקיי. ביבמות כתוב סיפור יפה, אשכחי רבי יוסי לאליהו. אמר לו רבי יוסי בלקיסמה לאליהו הנביא. רבי קיסמה היה רבו של רבי חנה בן תרדיון, פעם סיפרנו עליו, רבי יוסי בלקיסמה. שהוא אמר לו, וכי אינך יודע שמלכות זו רומי מן השמיים מדיחוה, ואתה הופך את מה שהם אומרים ואתה מזלזל במה שהם אומרים? כן. אז זה רבי יוסי בן קיסמה, שעשו לו הלוויה כמו ליעקב אבינו, כתוב יצאו כל גדולי רומי ללוותו. לא פשוט, והוא לא היה אחד מעשרה הרוגי מלכות, הוא היה יותר מעשרה הרוגי מלכות. ורום לקחת אלה שהם ממוצעים, עשרה הרוגי מלכות. אומר לו, כתיב, אעשה לו עזר, במה אישה עוזרתו לאדם? הוא שואל את אליהו, תגיד, מה היא עוזרת לאדם? האדם הוא אדם, עצמאי, בהירי. אומר לו, האישה מאירה עיניו של האדם ומעמידתו על רגליו. ואנחנו מכירים את זה, מניסיון שלנו אישי, כל אחד ואחד, או מאמא ואבא, או מהזיווג שלכם. מעמידה אותו על רגליו, אדם מביא חיטים לשוק, חיטים כוסס. הוא יקנה חיטים מהשוק, ישים אותו בארון, לא יעשה כלום. האישה לוקחת, טוחנת, עופה, עושה פיתות, כן? פשטן, הוא יעשה בגד, האישה טובה, הורגת, זה. הוא יכנס עם דבר, לא יעשה בשום דבר. האישה מאירה עיניו של האדם, וזה מה שהיא עושה. הלאה, עכשיו, אומרים, הייתה פעם, מספר מישהו שהוא השתדל בסדנה לזוגיות. והשתתפו איש ואישה, בעל ואישה, היו כמה זוגות, והיה סדנה והכל בסדר, אומרים, תשמעו. קחו עכשיו, יש פה דף, נחלק לכם דף, בדף מחולק לשלוש עמודות. עמודה אחת כתוב, מה אתה חושב עליה באופן אישי, מה אתה חושב עליה באופן משפחתי, מה אתה חושב עליה מבחינה כללית. והיא תעשה אותו דבר, גם לה ידע מה היא חושבת עליך. אישי הכוונה היא בבית, בתוך המשפחה, לגדל את הילדים, מה אישי. משפחתי זה איך היא במשפחה, איך ההורים רואים אותה, איך חמותה רואה אותה, איך השכנים רואים אותה. וכללי, איך היא בעבודה, היא מוצלחת, מגיעה להישגים, מתקדמת, אותו דבר היא תעשה, כך כתבו. אז אחרי הסדנה כל אחד כתב, זוגות שעשו והשלימו את הדברים, והיה ביניהם זוגיות והכל, אמרו שזו הייתה סדנה מאלפת, אבל על הזמן, זה משהו מדהים, הם העירו לאחד השני את העיניים במה שלא ידעתי אבל לא כתבתי, כשכתבתי הבנתי יותר מזאת אשתי, הבנתי יותר מזה בעלי. היו זוגות, שלא דומה לכתוב, אמרת, עשרה דברים על אשתי טובים, הגזמת תהילי. תהילי, עשרה דברים רעים, אני כותב צ'יק צ'אק, עשרה דברים רעים בלי לחשוב אפילו. טובים, איפה יש? צריך ללמוד איפה למצוא את הדברים הטובים אצל האישה. יש כאלה שלא מוצאים. יש, הוא לא מוצא אבל. הוא מוצא רק את עצמו. הוא במרכז, האישה לא שייכת. או היא במרכז והוא לא שייך. אז זה סדנת זוגיות, להבין את הדברים שזה קיים. זה לומדים מהאיש והאישה, מהאדם הראשון. ללמוד שיש כפיות טובה ויש... אוקיי. עכשיו ככה, עכשיו, החטא השני זה מהאישה כלפי האדם. מה חווה החטא כלפי האדם? קנאה. כתוב, ותיתן גם לאישה אימה. ושואלים חזר, למה היא נתנה לו? לקחת, טעית, למה גם אותו להשאיר? בשביל מה גם אותו להכניס לתוך הברוך הזה? את חטאת, גמרנו. לא, לא, רש"י אומר שלא תמות היא ויחיה הוא וישא אחרת. תגידי לי, את נורמלית, האישה היחידה שיש בעולם חוץ ממך זה הפילה. זה הפילה או הג'ירפה. מה, כן, כן, אני לא רוצה שהוא יסתום את ג'ירפה או מפילה, לפני זה הוא היה איתם, כן? עד שהשם עשה לו אישה, לפי דעה אחת, דעה שלנו בכלל לא, האישה הייתה מההתחלה. אבל שלא קנאה, למה אם... אבל את תמותי הרי, ואת לא תהיי פה, מה אכפת לכם מי הוא יסתובב? לא, לא, זה קנאה. אני לא רוצה גם אחרי שאני אמות, שאני אהיה בקבר, שאני אדע עכשיו שהוא אחר כך יהיה. זה קנאה שאין כדוגמתה,
זה הקינה של האישה. אז זה החטא שלה כלפי האדם. נתנה לו, נכון שזה לא בזה שהוא אכל. אל תאכל, איפה השיקול דעת שלך? אבל את, זה הקינה, אז זה החטא של האישה כלפי האדם. אומרים ש... ספור יפה. שתי משפחות יהודיות גרות באי בודד. אי בודד, יש גם ים מפריע, סירה קטנה בשביל לעבור לעולם החיצון, ויש להם, כל משפחה יש לה בת אחת שבגרה, ויש שתי בנות בוגרות בשתי המשפחות, צריך לחתן אותם. שאלו מכתב לראשי העיר הסמוכה, שמרחק של 90 קילומטר, תשיגו לנו שני חתנים, אנחנו נממן את הסירה שתביא אותו לפה, תביא אותם לפה. טוב, אחרי שבוע או שבועיים מגיעים, מודיעים שהחתנים מגיעים, מגיעים שני חתנים, כל אחד בחור זה, אבל לא, הם חשבו שיגיעו שני חתנים, מגיע חתן אחד רק. חתן אחד ירד, איפה אחד אנשים? רק אותי שלחו, כן? מיד החמיות קפצו, כל אחד תפסה אותו, הוא שלי, האם אתם שלי, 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 כמעט קראו לו את הידיים. אמרו, טוב, למה לכם לריב? אחד מהם, בואו למלך, ונספר לו את הסיפור של העיר. עכשיו תקחו, במקום לשלם על הסירה, תקחו עוד סירה. הוא למלך, תגידו את זה, ואמר לי לשפוט מה לעשות. הגיעו למלך, אמר לשמוע את הסיפור. הוא אומר, טוב, אז זה משפט שלמה, זה פשוט, משפט שלמה פשוט, תביאו חרב, ואני אחצה אותו, חצי לך וחצי לה. אחת אמרה לו, כבוד מלך. מסכן, לא רח, אז אל תביא לי אותו, תביא לה, לא, שלא ימוד, בחור, צעיר, צעדל. השנייה אמרה, לא, תביאו את החרב, נחתוך לשניים, אמר המלך, יהיה חמות. זאת חמות אמיתית. חמות שמוכנה לחתוך, זה חמות אמיתית. כן, אז זה קינה, זה הקינה, זה, אין ספק, זה הקינה, זה העניין. טוב, בכל אופן, האישה בדרך כלל זקוקה למישהו שיוהב אותה. האיש, הגבר, חלק מהנכויות של גבר, זה שיוכל להיות לבד גם שנים. לא, לגייץ בגדים, אוכל, יחטוף מה שיש, לחם ואשל. האישה מדואגת לבית, מגירה את הבית, כן? אבל מה שהיא רוצה זה תשומת לב. ולכן הקנאה דבר שנובע מהאישיות של האישה. האישה אוהבת סדר, אוהבת אסתטיקה, אוהבת יופי. ואוהבת גם שהבעל יהיה שלה ורק שלה, ושום דבר מלבדו. אין עוד מלבדו. הבעל, הוא יכול להיות גם בלי אישה, לכן הקנאה אצלו היא פחות. האישה זה עוד דבר, תוספת, זה לא טוב, זה ראייה לא נכונה, כי אנחנו יודעים פה שהראייה צריכה להיות אחרת, אבל זה העניין. אז בגלל זה היא נתנה לו לאכול, בגלל שהיא קנאה וזה. אוקיי, עכשיו, זוגיות... לא הבנתי מה זה שהיא אישה אחרת, הרי אין אחרת. נכון, יש פילה, פילה, יש ג'ירפה, יש הנקבה של הגמל, נעקה, איתם הוא ילך. הרי לפני זה יש דעה שאומרת שהוא הביא לו את כל בעלי החיים ולא נחת דעתו של האדם. כל בעלות החיים. בעלות החיים. אז יש דבר כזה, יש מדרש כזה. מדרש אחר אומר מה פתאום, אבל... אז שלא יסעד, אבל במובן, גם אם נגיד שהוא לא היה הולך עם פילה ועם ג'ירפה, אז האישה עד כדי כך מקנה שבילו אם אין אף אחד שהוא יצא איתה, היא מפחדת. עד כדי כך הקנאה היא קיצונית, אבל איך שלא תפרש לזה, זה קנאה. כן. עכשיו, החינוך הגדול ביותר שיש, כלפי הילדים, זה לא לקחת אותם להרצאות או לדבר איתם בבית בלי סוף. זה להתנהג נכון, וזה החינוך האמיתי. הילד יראה את ההורים מתנהגים נכון, הוא יבין ויפנים כך מתנהגים, גם בלי הרצאות, גם בלי זה. כשאתה נותן הרצאות זה אומר שהתנהגת בבית לא נכון, הילד ראה אותך ועשה דברים לא טובים, ועכשיו אתה יגיד לו, לא ככה עושים! הוא לא יגיד לך, אבא, אבל גם אתה עשית ככה, אבל מכירים את זה, בכל בית מצוי זה קיים, שההורים או מקללים, או לא עושים דברים חשובים מאוד, וילד עושה כמו שההורים, אתה לא תעשה, אני אימא, לי מותר, לך אסור. או צריכים להגיע לקרובי משפחה, או, ילד בן ארבע מסכן, כשהדודה תבוא, אל תגיד לה שאימא אמרה לאבא למה היא באה, שקט, שלא תדע. לא, בסדר, אימא. וכשהדודה באה, אימא אמרה להגיד שלא להגיד לך, שהיא אמרה לאבא, למה באתם? ילד תמים, הוא לא יודע. אבל מי שמקלקל זה ההורים. אז לכן החינוך הכי טוב זה ההתנהגות הטובה של ההורים. הם מתנהגים יפה, יש זוגיות מופלאה, הילד יצא טוב. כשהילדים רואים את האבא מקנה, את האבא כופר בטובה של האימא, ואת האימא מקנה לאבא, באופן טבעי צצים שני ילדים עם קינה ועם קשיות טובה. אז זה באופן אוטומטי. לכן רואים שהילדים, החינוך הטוב ביותר זה, לא שכח שהייתי מורה, בבית ספר, בעיקר מורה, אז באספות הורים, לא פעם הורה אומר לי, תשמע, המורה, אני קניתי לו את כל מה שאפשר, כל הספרים האפשריים, יש לו מחשב, יש לו הכל, תיק חדש כל שנה, תיק אוכל חדש, כדורגל חדש, הכל. למה הצילים שלו נמוכים? אני אומר לו, אתה צודק, זה בעיה, אני, זה בעיה קשה, יש לי שאלה אליך, תגיד לי, כשאתה בא מהעבודה, מה אתה רוצה? אבל תשמע, קודם כל אני מתקלח כמובן, אוכל. אחד הזה רואה חדשות מי יש מה זה. פעם יש תוכנית טוב לטלוויזיה ואני רואה את זה. מה הילדים עושים? לא, הם הולכים לישון. מה אתה עושה עם הילדים? מה
יש להם תיק שלהם בית ספר, מה זה שייך אליהם בכלל? אולי אמא שלהם יושבת איתם, לא יודע, לא ראיתי את זה, אבל אני, זה התוכנית שלי, כל יום זה ככה. אמרתי, הבנת? תקנה להם עוד שתי ספריות ועוד ארבע טלוויזיות וחמש זוגות אופניים, 90 מהלכים, כל עוד אתה לא יושב עם הילד 5 דקות כל יום, פותח את התיק, שואל אותו מה היה, מדבר איתו על בית ספר, הוא לא יבוא בית ספר, הוא לא יאהב, הוא לא ילמד, הוא לא יגיע להישגים. הכל סיפורים ואגדות, חבל על הזמן, אל תשקיע. אם את זה אתה לא עושה, השקעה לא שווה. אם את זה אתה עושה, אולי השקעה תהיה שווה. אבל זה מה שהורים לא מבינים, לא מבינים שהחינוך זה אני. וילד רואה אותך מהבית מתקלח, אוכל ומזפזפ, או קורא עיתון, ואיזה עיתונים, חבל על הזמן. מה אתה רוצה ממנו? שהוא יישב ויפתח ספר? על מה אתה מדבר? זה החינוך האמיתי, זה נתתי את זה כל הזמן, דיברתי על זה כל הזמן, גם בהרצאות, גם בזה, והמורים הפנימו והעבירו להורים אחר כך. הורים לא יודעים את זה, תקלו. אנחנו לא יודעים עד כמה ההורים לא יודעים מה התפקיד שלהם כהורים. לא יודעים. זה מדהים. האמא לפעמים אומרת, אני קורא לה, תשמע, הבן שלך מקלל בלי סוף. היא באה אליה למשרד, הילד ידי, והמזכיר הדלת פתוחה, והיא מקללת אותו. היא משהו כזה, ואני אומר לעצמי, היא מקללת, מה אתה רוצה ממנה? אחר כך דיברתי איתה על זה, תמיד, איך דיברת? מה זה הדבר הזה? אז היא לא מבינה שזה מה שהיא עושה לי עכשיו, זה מה שהיא עושה בבית, ויותר גרוע, גם מרביצה לו. אז זה העניין. אז יצאו שני ילדים קין והבל, כן, שראו מההורים שלהם דברים לא, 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 לא שפויים, לא זה, והם התנהגו כמו ההורים, זה העניין. אז מה קורה עם קין והבל? אגב, אני אשאל את רפי, אתה תעני לי רפי, חידה, כן, מוכן? לא. מוכן, ידם שלובות מוכן, יופי. תגיד, מה מניפים ביום העצמאות? מה? מה מניפים ביום העצמאות? דגלים. לא, דגל. דגל. יפה. על מה קופצות הבנות? חבל. מה זה? חבל. מי הרגע קין? נשאלתי את רפי. למה? לא יודע. לא יודע. אז הוא עבר את המבחן, טוב. בין 62, ברור שהוא עבר את המבחן. אבל התשובה הפשוטה של מאדם שאומרת, כשאתה שואל מיד, זה הבל, ברור. אז העניין הוא שקין והבל, מעשה, הבל היה צריך להרוג את קין, תכף נראה את זה. ויקום קין, איפה הוא קם? מתחת הבל, הבל החזק יותר מקין. וקין קם מתחתיו, כי הוא תחנן אליו, אמרו, תעשה לי טובה. אם אתה תהרוג אותי, מה תגיד לאבא? איך שקין קם מתחת להבל, הוא הרג אותו. כפיות טובה, תכף נראה את זה. בכל אופן, לכן שואלים את השאלות, כי באמת, במקור מי שמכיר את המדרשים, הבל רצה להרוג קין, גם הוא קינה. אז כתוב, ויאמר קין אל הבל אחי, ויהיה אותה בשדה, ויקום קין אל הבל אחי, ויהרגהו. ויאמר קין הבל אחי, מה אמר? לא כתוב. והיא באותה בשדה, אוקיי, הם היו בשדה, ויקום קין, מאיפה הוא קם? אז כבר עניתי על השאלה מאיפה הוא קם, אבל תכף נראה את זה. ויהרגהו. אז כאן, חז"ל אומרים שהם רבו על קינה, הייתה קינה. הבל קינה בקין, וקין קינה בהבל. קין קינה בהבל, מכיוון שהבל השם קיבל את מנחתו. וקין בין מנחתו לא שעה. מה? אני נתתי גם כן, למה השם קיבל את זה? קינה. הבל קינה בקין, מכיוון שאנחנו יודעים שכתוב כבר את השם, כתוב ואתה אומר, קניתי איש את השם. היא קראה לו קין וגם אמרה למה. אמרתי כבר פעם את השבוע שהמילה הראשונה שאישה מוציאה מהפה זה קניתי. ואתה אומר, קניתי. יש לנו איש את השם. אבל קניתי זה במובן של גדלות. כשאדם קונה, כוח הקנייה הוא דבר גדול. אדם שיכול לקנות, אתם לא מבינים את זה. זה שאתה יכול ללכת למכולת ולכת למכולת, לסופר ולקנות או לקנה ולקנות, זה לא פשוט, זה תודה להשם, יש כאלה שהם לא יכולים לעשות את זה. זה שיש לך כוח קנייה, זה תודה להשם שאתה נמצא במצב שיש לך כוח קנייה. לא משנה כמה, לא משנה אם אתה מיליון גדול או שאתה אדם רגיל, אבל זה שאתה יכול לקנות, מה שאתה יכול, מה שאתה צריך זה מצוין, יש כאלה שגם זה לא יכולים. אז קניתי איש, קניתי קנייה זה משהו של עליונות, של גבהות. אז היא מדברת תוך כדי, קניתי איש את השם, קניתי איש. את השם, אז יקרא לו קין. אחר כך נראה כשיוולד לה אחר כך שט, ותקרא לו שט כי הרגו קין, כי שט לי אלוהים. זרע החל תחת הבל כי הרגו קין. קין הייתי למעלה, וחשבתי שאני מבינה את הכל והאגו שלי הגבוה. בסוף, הבל מת. אבל עכשיו שט, מה זה שט? כל שטה תחת רגליו. זה פשטות, זה התמעות, זה אני כלום. אני כלום, בורא עולם הגדול. שט לי אלוהים, כל שטה תחת רגליו. שט, אני מבינה שאני לא גדולה ולא גבוהה ואין לי אגו, השם נתן לי ואני צריכה להודות לו, לא מתוך גבות אלא מתוך הבנה שהשם נתן לי כי לא מגיע לי, וזה לא מובן מאליו. אז זה שט מול קין, כן? אבל זה העניין. אז הבל, לא כתוב שקרא לו הבל, ושם אחיו הבל, לא כתוב שתקרא לו הבל,
לא היה לו שם, אומרים, עברו המון שנים בלי שם. היי, אתה, בוא, אין לו שם אפילו. זה משהו שזה לא, אין לו שם. והבל קינה בקין. איפה היה בעלה, למה הוא לא היה חלק בשמות? מי? הבעל שלה. איפה יעקב היה כשלאה קרא לו ראובן, שמעון, לוי, יהודה? האישה קורא שם. האישה מתוך מצוקה או מתוך כבוד או מתוך גאווה. בכל אופן, הבל קינה בקין. אמא קוראת לנו לארוחת צהריים, אמא חווה, למה היא אומרת? תותח וכלום, בואו לאכול. קניתי, קין זה תותח, זאת אומרת, וכלום, אין לו שם בכלל. קין ואתה, אין לו שם. אז הוא קינה בקין. קין הוא הגדול, קין הוא המבין, קין הוא הידען, קין מתייחסים אליו. אני כלום. אז הבל קינה בקין. אז הקנאה נבעה, זה הקנאה, אז אמרנו כך, כפיות, קנאה שהאדם, אישה קנאה באדם הראשון, עבר לילדים, זה קנאה בזה וזה קנאה בזה, זה כבר עבר הדבר הזה, עכשיו כפיות טובה, תכף נראה את זה. אז כך, למה לקרות לו קיים? ואתה ותראה את קיים ותאמר קניתי איש את השם, כן? עכשיו הבל כתוב, ותוסף ללדת, ותוסף, זה דבר שהוא תוספת, זה מעם, את אחיו, את הבל, אבל למה קראת לו הבל? כי הוא כלום, הוא הבל. הוא דבר שהיה פה, הוא ילך תכף, הוא לא חשוב בכלל. כן, וזאת, מפה נבעה הקנאה. אז ההורים משדרים ושידרו לילדים, להבל וקין, את הקנאה. מי? מצד האישה, מצד האימא, כן? עכשיו, מה קרה? בראשית רבה כתוב, אמר רבי יוחנן, הבל היה גיבור מקין. שאין תלמוד לומר ויקום, אלא מלמד שהיה נתון תחתיו. הבל מרוב כעס, מרוב כעס, הוא הלך ורצה להרוג קין, ורחב עליו, ורצה להרוג אותו, כן? אמר לו קין, אמר להבל, שנינו בעולם. מה אתה הולך ואומר לאבא? מה תגיד לו כשאתה תהרוג אותי? אין לך מה להגיד לו. ריחם עליו הבל, נתמלא עליו רחמים, קם קין, והיה מיד עמד עליו והרגו. זה כפיות טובה. הוא הציל אותך, הוא לא הרג אותך. זה מה שאתה עושה לו, אתה כמה הורג אותו? מאיפה הכפיות טובה? של האבא, של האדם הראשון. אז הוא למד, כפיות טובה מהאדם הראשון. לכן קין נעלם. כל דורו של קין הלכו למבול. ומשט יצא אחר כזה. אוקיי, זה העניין. אז זה הפירוש. ויאמר קין הבל אחיו, התחנן וביקש על נפשו. כן? תיקון של הדברים על ידי הילדים. בואו נראה את זה. הכרת הטוב. אתם רואים שיעקב אבינו היה האדם שהכי הרבה הכיר טוב לנשותיו. בלי סוף. כן, הוא הכיר טוב. כן? קשר זוגי אמיתי לומדים מהקשר בין יעקב לרחל. לא בין יעקב ללאה. יעקב ולאה זה קשר שהוא נמצא בספרות הגבוהות ביותר. למה? כי זה אלוקי. היא לא הייתה צריכה להיות אשתו. לאה נכנסה מהדלת האחורית. במקור, יעקב צריך את רחל. היא אשתו, עקרת הבית. אבל בורא עולם רצה שלאה תהיה. ובסוף הדבר הזה הביא את המלוכה, את שבט יהודה, והביא את הלוויה, והביא את הכהונה. מאותה אחת שבורא עולם רצה. לא שאתה רצית. פעם אחת מישהו אמרת, קראתי את זה פעם אחת, שכשאדם מתחתן, הוא צריך לכתוב, להכין לו שלושה פתקים. בפתק אחד הוא צריך לכתוב, למה אני חושב שהאישה הזאת מתאימה לי. לשים אותו בכיס. פתק שני לכתוב, הוא צריך לכתוב, גם היא צריכה לעשות את זה. למה היא חושבת שאני מתאים לה? ולשים את זה בכיס. פתק שלישי בכיס השני, חלק. והכותרת שלו, למה הקדוש ברוך הוא חושב שהיא מתאימה לי, וזה אני לא יודע. זה אני אגלה בהמשך. במהלך הנישואין, כשיקרה משהו, יהיה היסטוריה, וההיסטוריה תגלה לי את הדבר הנסתר שאני לא יודע. אני יודע למה אני רוצה אותה. אני חושב שאני יודע למה היא רוצה אותי, כי זה לא נסתר, זה אני בבני אדם. אבל מה השם רוצה, למה הוא רוצה שאני אתחתן איתה, אני לא יודע. אז זה פתוח, דף פתוח, חלק, ואני אמלא את זה. יעקב, כשלאה נכנסה בלילה, אדם רגיל בבוקר היה מגלה שהיא לאה, זרוק אותה מכל המדרגות, תסתלקים, לא תראו אותך שנייה אחת שקרנית. לא, יעקב לא שתק. כי אם השם נתן לי אותה כראה שזה משהו שאני לא מבין. ואחר כך הוא כתב בפתק, השם הביא לי אותה כדי שיצא ממנה יהודה, שיצא ממנה לוי, ויצא ממנה גם כהנים. אבל מרחל יצא כהן. יצא שמואל היה כהן. שמואל היה כהן, כן. לוי, שמואל היה כהן. יהושע היה מנהיג, היה מלך, אבל זמן קצר. שאול היה מלך, זמן קצר. אז כתוב שרחל יצאו ממנה מלכים וזה לשעתם, אבל, ומשיח בן יוסף גם כן, מרחל, לשעתו. אבל הדבר הקבוע, הנצחי, האינסופי, זה ממי שהשם רצה, למה אתה תיקח אותה. השם רצה את לאה, הוא ריסה הולך בדרך לא דרך. אז זה הפתק החלק שאתה חדם להכין לעצמו ולהגיד, הנה, עכשיו אני מבין למה התחתנתי איתה. עכשיו אני מבין למה היא צריכה אותי ואני צריך אותה. בלעדיה הייתי כלום. בסדר? אותו דבר היא, זה העניין. אז ככה,
הקטע הכי מרגש שיכול להיות בכל סיפור יעקב, משפחת יעקב, זה לפני מותו. יוסף נכנס אליו ואומר לו יעקב ליוסף, אני יודע שבלבך עליי שאימך לא תקבר את מערת המכפלה, ונקברה בדרך אפרת. ואני קורא, בראשית ממחית, יעקב אומר ליוסף, ואומר, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. מה זה מתה עליי? המילה עליי מיותרת. ואני בבואי מפדן מתה רחל בארץ כנען, עליי, אני איבדתי אותה. זה מראה עד כמה היה לו אהבה ועד כמה היה לו, גמילות חסד לרחל, שהיא אשתו, שהיא עקרת הבית. מתה עליי, אני איבדתי אותה. אז מדהים הדבר הזה, ואני מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך. ואל תכעס עליי, כי באמת אני כואב יותר ממך. אתה הבן, אבל אני בעלה, ואני יודע את הכאב, ואני הכאב, הכאב הזה כבר קיים 60 שנה, היא נפטרת 60 שנה. הוא עכשיו ביום אותו, בגיל 140. בעוד קברת לברות, והקברה שם בדרך לא תיבית לחם. אז תבין, אני אהבתי אותה. מגיע לגמילות חסד שאין כדוגמתה, והיא מתה עליי בדרך, אבל אני אהבתי אותה. זו דוגמה של אדם, תיקון של אדם הראשון. אדם כפיות טובה פה, לאורך כל הדרך הייתה אשתי ודאגתי לה, וגם כשהיא ביקשה ילד, אז החז"ל אומרים, הוא אומר לה, התחת אלוהים אני אשר מנע ממך פרי בטן, איך ככה עולים את המעיקות? איזה תשובה זאת? אומרים חז"ל, כן. אולי הוא אומר לה את זה, בגלל שהוא אמר לה את זה, היא תתפלל עוד יותר חזק. הוא רצה בטובתה, זה כמו פנינה, פנינה וחנה. וכי עשת הצרת גם כעס, אומרים, מה, לא מתביישת? יושבים כל הנשים והיא אומרת, זאת הצרה שלי, אתם רואים לה ילד ובעלה לא אוהב אותה. זה לא נכון, אבל היא אמרה את זה למה? כדי שחנה תתבייש, ותלך ותתפלל, ותעשה תפילת חנה שאין כדוגמתה. 147, כן. כדי שיתפלל ויהיה לה בן. אז זה התחשבנו עם פנינה. את לא יכולה להכשיר את האמצעי בשביל המטרה. כתוב שאסור לבייש, לבייש זה להרוג, כן? גם כאן. זה העניין של יעקב, מסירות נפש שאין כדוגמתה, זה מצד יעקב. אומרים חז"ל, בספר הושע כתוב, כי בועלייך עושייך, בעלך הוא כאילו יצר אותך. השם צבאות שמו, הקדוש ברוך הוא בועלייך עושייך. תנא, אין איש מת אלא לאשתו. אני מכיר המון סיפורים, בטח גם אתם מכירים, אישה נפטרה, בעלה אחרי חודש, חודשיים, שנה, גג נפטר, לא כולם. אבל מי שהקשר היה ביניהם אמיץ, לא מחזיקים מעמד. אני הכרתי, אתם מכירים משפחת דמארי מהשכונה? כן, הוא נפטר, בשבעה שלו דינה נפטרה אשתו. ואני מכיר עוד שני סיפורים כאלה, עם אח של סבא שלי. אין האישה מתה, אין איש מתה אלא לאשתו ואין אישה מתה אלא לבעלה. זה הקשר, מתה עליי רחל, עליי מתה רחל. אין איש מתה אלא לאשתו שנאמר, וימות אלימלך, איש נעמי. ידענו שהוא איש נעמי, מה אתה כותב לי? לא, דרך איש נעמי, הוא מת לה. היא איבדה אותו, לא העולם, היא איבדה אותו. ואין אישה מתה אל בעלה שנאמר, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, הוא איבד אותה, אף אחד אחר לא. נכון יוסף, אתה הבן, אני מבין אותך, אבל דווקא יצא הרבה יותר חזק. אצלי זה הרבה יותר נעלה, זה הרבה יותר נשגב, כי אשתי שהייתה איתי המון שנים, ועברו כבר ששווה למאה שהיא נפטרה, והיא עדיין כאילו עכשיו נקברה. אז זה תיקון של אדם, האדם היה לו כפיות טובה, אצל יעקב אבינו, אנחנו רואים שיש לו את העניין הקשר הזוגי של התיקון של הכרת הטוב, הכרת הטוב. ככה. אז ככה, זה כבר אמרתי, זה כן, הקינה. קינה זה תיקון חטא חווה. הקינה, איפה מוצאים את זה? כן? אצל רחל. אצל החווה אמרנו, ואתם אישה שלא יישא אחרת, זה קינה שלה. אבל אצל רחל ולאה דבר מדהים. כתוב, היא בבוקר והנה היא לאה. כן? אבל בלילה לא הייתה לאה, כך אומר רש"י. לפי שמסר יעקב לרחל סימנים, וכשראתה רחל שמכניסים לה לאה, אמרה, עכשיו תיקלה מחותי, עמדה ומסרה לסימנים. אגב, היו דומות, תאומות. מפה גם התשובה, איך יעקב, מה אומר, אתה לא מזהה שזאת לאה? הם דומות, טיפת מה, אותו דבר. גם בכל היו קרה אותו דבר. ולכן רחל, על פי המדרש, נכנסה מתחת למיטה, וכשהוא שאל שאלות, רחל ענתה. אבל אומרים לו, היא לימדה אותה סימנים. אז תבינו, כשראובן בא עם הדודאי מהשדה, ואומר, רחל אומרת לה, רחל הייתה עקרה, כבר ללאה היו ארבעה ילדים, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, אומרת לה, תני נא לי מדודאי בנך. תעשי טוב, עלי אין ילדים, תבין. מה אומרת לאה? תקשיבו, איזה רחל זאת, איזה אישה גדולה. אומרת לה, לאה, המעט, קחתכת אישי, ולקחת, לאה לא ידעה בכלל שבאותו לילה רחל הייתה צריכה להיכנס. והיא לא ידעה שאת הסימנים שהיא נתנה זה סימנים, היא אמרה לה תלמידיות הלכות אישות, אבל זה הסימנים. ולאה לא ידעה, ורחל לא אמרה לה כלום. תראו איזה גדלות, איזה גדלות של, אין קנאה בכלל, רחל לא מקנאה בלאה בכלל. וגם כשהיא אומרת לה למה לקחת את אישי, אתה גם תראה, היא לא אמרה לה, תשמעי גברתי, עד כאן, אצלי, את החוצפנית שאין כדוגמתך. אני נתתי לך, בזכותי, לא, עד יום מותה, הסוד היה, הלכתי על הקבר.
זה רחל, אחרי רחל כתוב, מנעי קולך מבכי, כי יש שכה לפעולתך. זה לא פשוט, איזה אדם יעשה. לכן השתיקה של רחל מגיעה גם אצל שאול. גם אצלו יש שתיקה, שהוא שתק, הוא לא אמר, העם ביזו, הוא לא אמר כלום. השתיקה זה אופייני למשפחת יוסף, למשפחת רחל. זה העניין. אז היא לא מקנה בה, כן? אבל הראשון שאתה שתק היה משפחת הכהנים. מי? וידום אהרון. זה הראשון. זה הראשון. שתק? זה 300 שנה, כל טוב. אחרי רחל. וידום אהרון, מה? כן, הרבה רכה. אוקיי. בכל אופן, היא הייתה פתוחה באהבה ליעקב, הייתה מוכנה לבטל לאחותה ולא גילתה ולא כלום. זה ההפך מקינה. זה הרצון שיהיה לאחותי, שיהיו ילדים, שהיא לא... כי הרי היא רצה את עשיו. עשיו רצה אותה. ואם אני לא הייתי נותנת לה, מאפשרת לחתן עם יעקב, היא הייתה נשארת בלי ילדים. אבל הכדור הוא זימן שממנה יצאו כהנים לבים וזה, לא פשוט. זה העניין. זה תיקון חטא הקינה של חווה על ידי רחל. הבאנו תיקון חטא הדם הראשון של הכפיות טובה על ידי יעקב. עכשיו הבנים, בוא נראה מה קורה עם הבנים. תיקון קינת הבל וקין על ידי יוסף. מהבנים המייצג זה יוסף, אבל כולם תיקנו את זה. אז מה, הקינה בין האחים? והייתה קנאה. אף אחד לא יספר, בבית יעקב הייתה קנאה ושנאה שאין כדוגמתה, וזה לא סוד, כתוב במפורש את הדברים. היסודות של הקנאה הזאת והשנאה, יש לה יסודות אמיתיים של גדולי העולם, אבל על פניו זה שנאה וקנאה, אין מה לעשות. והשנאו אותו אחד, כתוב במפורש, כן? אז ככה, יעקב על מעשה עשה את כל הטעויות האפשריות, יעשה. כן, מה הוא עשה? הוא העדיף את יוסף, טונת פסים, מדיח את ראובן, אומר לו, אתה לא הבכור, זה הבכור. יש לו ילדים מארבע אמהות, והוא נשמע שהוא עושה אפליות בין הבנים. לא פשוט הדבר הזה, את כל הטעויות. והיה צריך לצמוח משם ילדים עם קנאה ועם שנאה שאין כדוגמתה, והייתה שנאה וקנאה. אבל בסוף היה תיקון של הדבר הזה. אחרי שראובן, לכאורה, כתוב שהוא שכח מילה, מה כתוב? ויש פסק באמצע הפסוק, וכתוב, ויהיו בני יעקב 12. לשים במקום. מיטתו של יעקב שלמה. היה תיקון. נכון שהיה מה שהיה, אבל נשארו אחים ונשארו 12 שבטים שבטי קה. גם לפני שהוא אמר, אסו ואגיד לכם את זה שקרנו באחרית הימים, בסוף פרשת ויחי, נתעלמה ממנו הנבואה. אז הוא אמר, כנראה שיש פגם במיטתי. ואז הוא התפלל וחזרה אליו הנבואה, ואומר, עכשיו, אני מבין שהכל בסדר. ולכן הוא גם לא גילה את הקץ. לא גילה את הקץ. אז זה העניין. עכשיו, איפה התיקון? משפחת יעקב לכאורה הולך להתפרק כל רגע. בסוף רואים תיקון, מה התיקון? יהודה ערב לבנימין. יהודה ערב לבנימין. שיא השנאה, יהודה ראש למשפחת לאה. ובנימין, יוסף, זה בני רחל. לכאורה, לא, הוא ערב, אבא, תן לי אותו, אני אנוכי ערבנו, מיד תבקשנו. אל תדאג, הוא יהיה אצלי. אז זה כבר תיקון. יוסף, מה עשו לו? עשו לו צרות. דואג לאחים. נותן להם לשבת בארץ גושן, נותן להם לחם. גם לפני שהוא יגיד להם שאני יוסף, נתן להם יותר אוכל, לא לקח כסף. הוא שיגע אותם, זה עוד עניין, אבל זה הדאגה. ראובן יודע שיהודה הוא המנהיג, והוא מבין שיהודה הוא המנהיג ומפנה את המקום שלו כבכור, מבחינה רוחנית, מפנה. יהודה הוא הבכור, יהודה הוא המנהיג, הוא המלך, הוא השופט, כן? אז זה יכולת לא לקנא. אתה יותר טוב ממני, אתה תקבל את העניין. שמעון ולוי, שניהם כלי חמאס בכורותיהם, אבל מה הם עושים? אחרי שהם עשו את מה שהם עשו, מערבים לדינה, ומבטיחים לדינה, אנחנו נשמור אותך. אז יש את העניין של הערבות ההדדית. אחר כך יצא, אתם יודעים ששמעון, הבן שיצא מדינה ושכם זה היה שאול בן הכנענית. שאול בן הכנענית. והוא מסונף למשפחת שמעון, כי שמעון היה אפוטרופוס שלו, וזה כאילו שהוא אבא של... אוקיי, אז זה העניין. מי הייתה אישה של יוסף? מה? אסנת. אותה אחת ששמעון, שמעון היה עם דינה ויצאה ילדה. אוקיי, בכל אופן, זה אומר, יקבצו ושמעו בני יעקב, יקבצו ושמעו עכשיו, חזרה אל הנבואה, בואו, אני רוצה להגיד לכם, זה אומר שבני יעקב תקנו את החטא של הקנאה, ויקנאו בו אחיו, הקנאה הייתה שם הופיעה, והשנאה הופיעה שם, וזה התיקון. כל זה קורה, כן, מאיפה הכוח הזה בא, של התיקון של הדבר הזה? מיעקב, מרחל. כן, ההורים שידרו טובה תחת טובה, ושידרו... טוב, בשידור חוסר קנאה, פרגון, כן? והילדים ילמדו את זה, מה עשו את זה דבר? בדיוק הפוך, מה שקרה את זה בבית אדם בחווה. פסיקתא רבתי כותבת, והרי כל שבחו של יוסף שהיה מפליג על כבוד אביו, ולא נכנסת לו בכל שעה, שאילולא שבאו אחרים ואמרו לו, אביך חולה לא היה יודע, אלא לא יחד תדקו, שלא רוצה להתייחד עם אביו שלא אומר לו, איך עשו בך? זאת אומרת, יוסף היה השיא,
של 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 הביטול של של אין קנאה, כי למעשה 17 שנה יעקב חי במצרים, ב-17 שנה יוסף לא מתייחד עם אבא שלו, הוא בא אליו, בא אליו, אבל לא לבד, תמיד עם עוד אנשים. עם עוד אנשים יעקב לא ישאל אותו, תגיד לי מה קרה, מה הסיפור האמיתי? באמת תערוף תערוף יוסף? באמת היה הסיפור? לא, למה מכרו? מי מכר אותך? איך מכרו אותך? הוא מחכה לשאול אותו, הוא לא יכול. הוא לא יכול מכיוון שיוסף היה בא רק עם קבוצה, עם מצרים, עם גנרלים, כן? בחתונות, באירועים, בבריתות. אבל לבד לו, 17 שנה, הילד שאבא כל כך רצה להתייחד איתו ולשמוע ממנו דברים, ש-22 שנה הם היו צפונים בלב, יוסף דאג שזה לא יקרה. למה? בתוך כבוד לאחים, שלא יתבשו האחים. כי אם הייתי אומר מה קרה, היה קורא להם האבא ונוזב בהם, ואולי מקלל אותם. למה אני צריך את זה? שתק. זה גדולה של יוסף. מאיפה לקחת את זה? מאמא שלו. מאמא שלו ורחל. אז ההשלכה של, של יעקב ורחל זה על כל הבנים. לכן רחל נקראת אם הבנים. ויוסף נקרא, אין לי פה את הפסוק עכשיו, רועי ישראל יוסף האזינה. האזינה יוסף רועי ישראל. משהו כזה. יוסף הוא אבא של עם ישראל. רחל היא אמא של עם ישראל. דווקא הם ולא יעקב ולא לאה. כי הם לקחו את התמצית של העניין הזה של מה שקרה בבית יעקב, והם הסמל של הדבר הזה. אז מה שראינו עכשיו זה מעשה הסיכום של הדברים. שתי משפחות, בהתחלת ספר בראשית ובמהלך ספר בראשית, ואתה רואה שתי סגנונות ותיקון של כל סגנון כדי להבין מה מצפים מאיתנו כהורים. אז חומש בראשית אין בו מצוות, יש בו מעט מאוד מצוות, אבל יש בו התנהגות. לכן כתוב, אי אפשר ללמוד את, להתחיל את התורה מחומש שמות. מכיוון שאם הולך את הבסיס של דרך ארץ ויראת שמיים והתנהגות בין אדם לחברו, אי אפשר להגיע לתורה בכלל. אז זה הבסיס של התורה. אז זה קמצוץ מה שאנחנו לומדים שם, או יש אברהם ויש יצחק, זה לא פשוט, אבל כשאני מתמקד בשתי המשפחות, המשפחה הראשונה והמשפחה האחרונה, אנחנו מבינים מה המטרה של ספר בראשית. זהו, תזכור מצוות שיהיה לנו שבת שלום, ויהיה לנו שבת בראשית מוארת בעזרת השם. אמן. אמן.